לגדול בידיים טובות. חדר מורים, מה מסתתר מאחורי הדלת הזאת? מדוע לתלמידים אסור להיכנס לשם? מה עושים המורים והמורות שנכנסים לשם? ובכן, השמועות בנושא הן רבות ומגוונות. יש הטוענים שבחדר המורים יש בכלל בריכת שחייה גדולה שהמורים שוחים בה בהפסקות. אחת השמועות טוענת שבתוך חדר המורים מסתתרת מפלצת גדולה. ובכן, היום אנחנו מתכוונים לבצע את הבלתי יאמן, לחדור עם המצלמה שלנו לתוך חדר המורים בבית הספר ולהראות לכל תלמידי העולם, אחת ולתמיד, מה מתרחש שם. תאחלו לי בהצלחה.